ראשית הבריאה בתקווה, שכל התחתונים מצפים לשפע העליונים. שורש הבריאה זה התקווה, זה הכיווי לקוות של השפע שיבוא מלמעלה. השפע מגיע על ידי תפילה או שיר. התקווה היא נמשכת לעולם על ידי תפילה או שיר. תכלית כל הבריאה זה התקווה. אין הצמצום, הצמצום זה הסתרה, זה כל בריאת העולם, הנעשה כי אם לצפות שיכנס בו הקו אינסוף. למה זה נקרא קו אור אינסוף? קו מלשון תקווה. זה התקווה שלנו לקו, לקו אינסוף. בוא וראה, כל הבריאות נבראו בלא שלמות, שנאמר אשר ברא אלוקים לעשות, שיעשו אחר כך את השפע לשלמותם, כי הכל אחד, אך שרצה הקדוש ברוך הוא, שעל ידי התקווה נמשיך את כל השפע. והביטחון בשם הוא ביטחון אמת, כמו שכתוב, וידעת כי אני השם, אשר לא יבושו קוביי, שכל מי שמקווה לי ומצפה לי לא יתבייש. עד כמה לא יתבייש? אומר הרמח"ל, גם אם יתמהמה, אחכה לו. ואם אינו בעולם הזה, הוא לעולם הבא. כי תקוות עניים תאבד לעד. וזה לישועתך קיוויתי השם, לשם הוויה שהוא ראשית הכל. צריך שתהיה תקווה, שאדם מקווה לגילוי של השם עצמו, לאין סוף. והכיווי הוא סוד ההתפשטות, והמקווה הוא תמיד בשמחה, בלי צער. ברגע שאדם יש לו את מידת התקווה, שהוא יודע מה זה התקווה, התקווה זה שאני יודע בוודאי שהקדוש ברוך הוא יושיעתי, אז אומר הרמח"ל שהמקווה הוא תמיד בשמחה בלי צער, כי המצטער ולא מאמין בתקווה תמיד ביגון והנחה וחושב שאין לו תרופה, אבל מי שמקווה אינו מצטער, הוא מקווה תמיד, ואפילו אם יתממה מחכה, נמצא שהתקווה מחיה אותו, ומי שהוא מקווה נאמר בו גם כישב בחושך השם אור לי, השם דייקה לישועתך קיוויתי השם. שאדם שמקווה ומצפה לישועת השם ולא מתייאש מזה, גם אם יהיה בחושך הכי גדול, הקדוש ברוך הוא יציל אותו משם. האדם שמקווה, אף על פי שיש לו מעט מעשים טובים, לא יבוש. שנאמר, וידעת כי אני השם אשר לא יבושו קוביי. וזהו כי יש לדל תקווה. מי שהוא דל ממעשים טובים יש לו תקווה. כי השם מתגלה עליו ומעביר כל הפשעים. וזה סוף התיקון מגודל תקוות כל ישראל. מיד הקדוש ברוך הוא מוציר עליו, וכמה מלאכים עליונים מעלים אותו ומסתלקים ממו למעלה, ותקוותו היא תארתו. עצם העובדה שאדם קיווה לשם, זה מתאר אותו מכל פשעיו, וזה מה שכתוב, מקווה ישראל השם. מי שמקווה זה המקווה שלו, זה התארה שלו, כי הוא במדרגה עליונה שאינו עושה בו פגם, ואם חטאת מה תפעל. אדם שמקווה לישועת השם, אז אומר פה הרמח"ל חידוש מאוד גדול, אפילו אם הוא חטא זה לא עושה בו פגם, שום רושם זה לא עושה בו. וזה סוד התשובה, שהוא שב ממש אל מקורו, והסיטרא אחרא לא יכולה לו. אדם שבתקווה, כל עוד אדם מקווה לישועת השם, הסיטרא אחרא לא יכולה לעשות לו שום דבר. וזה נאמר שוב הישראל עד השם. עד השם, כן, מי שמקווה, הוא ממש בוקע בקו תקוותו, ועושה נקב וסדק לעלות תחת כיסא הכבוד. ומי שקיווה לשם בחייו, כן, לאחר מותו, כשמתגברים עליו הדינים, הוא מתחזק בתקוותו עד השם ונקשר בו. הוא מסתלק ברגע אחד. וזה לשעותך קיוויתי, אומר, לא רק בחיי, כן, אחרי המוות, לא יבושו כל הקובעים בי. אבל מי שמקווה, עושים נתיב ובקיע בתוך העננים. ואז לא שהתפילה עולה אל השם, אומר הרמח"ל חידוש גדול, לא שעכשיו צריך שהתפילה תעלה אל השם, אלא הקדוש ברוך הוא יורד לשמוע את תפילתו מפיו של המקווה. שזה מה שכתוב, קבוע קיוויתי השם וית אליי וישמע שבתי. אז הצדיקים מעלים את התפילה שלהם לשם, אבל מי שמקווה ומצפה ומחכה לישועת השם, הקדוש ברוך הוא יורד אליו לשמוע את התפילה שלו למטה. אני עושה שתבוא ישועתך אליי בלי שום מקטרגים. אז זה הנקודה, זה מה שגם רבנו ורבי נתן כותבים, הנקודה הזאת שרק האדם הולך בדרך הזאת, שהוא לא מתייאש ולא מפסיק לחכות
ומקווה שהקדוש ברוך הוא יגאל אותו, זה עצמו. הרמח"ל אומר, זה דילגנו. הרמח"ל אומר, זה עיקר האמונה וזה העיקר השמחה של האדם היהודי. שאדם, כל עוד האדם יש תקווה, שאדם מקווה לישועת השם, אין דבר יותר גדול מזה. זה לא להתייאש בשום פנים ואופן, כל אלה שיצאו ממצרים, זה היה החמישית שלא התייאשו, שקיוו וציפו לגאולה, והם זכו לגאולה. שואל אחד מגדולי הראשונים, הראש, רבנו אשר, מגדולי הפוסקים הראשונים, הוא אומר, דבר אחד אני לא מבין, ככה הוא מביא בפרשת בו, יש לו פירוש על התורה בפרשת בו. אומר הראש, אני לא מבין איך דתן ואבירן עברו את ים סוף. כאלה רשעים, כבר במצרים הם היו רשעים גדולים. איך הם יצאו ממצרים? הרי כתוב שהרשעים, הרשעים כאלה כמו דתן ואבירן מתו במכת חושך. בזכות מה הם יצאו ממצרים? שהם לא התייאשו מהגאולה. הם היו רשעים גדולים, אבל הם האמינו, היה להם תקווה שהקדוש ברוך הוא יגאל אותם. כך הוא אומר, ובזכות זה זכו לצאת ממצרים. זה רשעים הכי גדולים שהיו. אבל ברגע שאדם מקווה ומתגעגע ויודע שבוודאי הקדוש ברוך הוא יגאל אותו, בזה נבנית כל הגאולה.